אז שיהיה שבוע טוב, יום ראשון, 27 באוקטובר. אה, סקירה שבועית על החוזה העתידי של הנסדק, החוזים בכללי על נסדק ב-S&P 500. אה, אעשה משהו שונה, אבל קודם כל אתחיל לחזור על מה שהיה שבוע שעבר, ואז אני אעבור לשבוע הקרוב. תוך כדי אני אתן כמה טיפים ככה מהמסחר שלי, למרות שהשבוע הזה לא יצא לי לסחור, אבל בגלל סיבות אישיות. לא יצא לי השבוע להיות יותר מדי על הגרף, במיוחד לא בימים שתכננתי לזכור שהפוקוס שלי, כמו שאמרתי, היה על שלישי ורביעי, רביעי באמת הביא סטאפ. אז מי שראה את הסקירה של השבוע שעבר, אז דיברתי שם על כמה דברים שתופסים לי את העין ב-time frame, אוקיי? קודם כל זה בשביל לראות איזשהו, קודם כל נחזור רגע ליום שני, ככה שזה יהיה כמו שהשבוע נפתח בעצם, מה שהשבוע שעבר, בעצם ככה עשיתי את הסקירה. אז, אז דיברתי קודם כל כדי לראות התחלה של bearish order flow, זה בעצם מה שאני רוצה לראות, זה את הנמוכים האלה יוצאים מהמשחק, בעצם את המחיר נזרק מתחת לנמוכים האלה, מה שלא קרה בפועל. בשביל כמובן להתחיל לראות תזוזה לכיוון ה-buy side עם balance sell side inefficiency שנמצא כאן. ודיברתי על הגבוה, על הנמוך, סליחה, של שבוע שעבר, ואמרתי שראיתי בגרף 4 שעתי את ה-inefficiency שמחכה פה, ואת הנזילות של שבוע שעבר, ובעצם זריקה מתחת לנמוך הזה, ושינוי בתנאים, והתחלה של bullish order flow, בשביל לראות את הגבוהים, את ה-failure swings האלה, יוצאים מהמשחק. אז שני הסטאפים שיחקו, כן, אני עכשיו לנמוך הזה לא הגענו מן הסתם. אוקיי, אפשר לראות את הסיבוב ביום רביעי, את הנמוך שנקבע ביום רביעי, אחרי שנעצרנו באזור הזה שדיברתי עליו מתחת לנזילות. ואנחנו רואים את האורדר פלואו משתנה. אם אני ארד לגרף שעתי, אנחנו נראה את כל ה-down close candles האלה. אוקיי. זה היה מהלך של סשנים של ניו יורק, ואז בפים קבלנו נמוך. אפשר לראות שגם שלקחנו את הגבוה הזה, כן, המשכנו להתפוצץ ללמעלה. יום שלישי אנחנו רואים את הגבוה. אני אעשה רגע ככה שזה יהיה יותר נוח. וזה ה-weekly opening price. וזה, כל קו כזה זה בעצם פתיחה יומית. אוקיי, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי. אנחנו רואים שיום שני לא קרה יותר מדי, נסחרנו בתוך הרינג', חזרנו חזרה, התרחקנו מהפתיחה השבועית, חזרנו אליה חזרה. יום שלישי אנחנו עושים אותו דבר, רק שביום שלישי קורה משהו מאוד מיוחד, אנחנו לוקחים את האקסטרנל היי של הריינג' הזה. אחרי שלקחנו את הגבוה של הריינג' הזה, אוקיי? אנחנו רואים ביום רביעי סטאפ קלאסי. כן, אנחנו רואים את הקונסולידציה הזאת באסיה. לונדון, בפתיחה של לונדון, בפתיחה של הבנק בלונדון, אנחנו רואים את הגבוה הזה, את הנזילות הזאת יוצאת מהמשחק. אנחנו מתחילים לראות התחלה של bearish order flow, מאוד ברור, כל הסגירות האלה מתחת ל-up close candles, כן, מה ש-ICT קורא להם order blocks, אנחנו גם קוראים להם ככה. זה בעצם מה שנותן לנו את ה-confirmation ל-bearish order flow, או להפך, ל-bullish order flow, כמו שהיה לצורך הדוגמה, אוקיי, ביום שישי. כן, אפשר לראות את ה-S&P שהיה פה, אם אני אלך רגע ל-ES בצד שמאל פה, נמוך של אסיה נלקח בלונדון, בפרי-סשן של לונדון, והנמוך של אסיה בנסדק לא נלקח. אוקיי, ומיד לאחר מכן, אנחנו יכולים לראות, בגרף רבע שעתי, אוקיי, תמיד שמשהו לא ברור, הולכים לגרף רבע שעתי, גרף שעתי, הדברים נראים יותר ברורים. אנחנו רואים פה שתי נרות שסוגרים כבריש, אוקיי,
ומה שקורה בפתיחה זה שבפתיחה של לונדון ב-10 זה שאנחנו סוגרים מעליהם, אוקיי? זה 10, אנחנו רואים כבר את המחיר טס מעל, סוגר מתחת. אבל אנחנו רואים שאנחנו ממשיכים לשמור על ה-bullish order flow, וכן סוגרים מעל, גם כשאנחנו חוזרים חזרה ל-2 down close candles האלה, ל-order block הזה, אנחנו רואים את המחיר ממשיך ללמעלה. כנ"ל פה, אפשר לראות, הוא לא סגר מתחת, משהו כזה. זה balance price range די נקרא לזה בסדר, אוקיי, זה אמור להיות. תחשבו כמה שורטים נכנסים פה, מסיים את הסטופים שלהם מעל בגלל ההתנגדות הזאת ואז מקבלים בראש. ואנחנו יכולים לראות בפתיחה פשוט המחיר רץ לאיפה שהוא צריך לרוץ, בפתיחה של וול סטריט ב-4.5, לאיפה הוא צריך לרוץ, פיילר סווינגס, מה שדיברנו. בעצם בדיוק מה שהיה אפשר לצפות שיקרה קרה, ברגע שחזרנו חזרה לתוך הרנג', אפשר לראות בגרף יומי, אוקיי? אפשר לראות שאנחנו חזרנו חזרה לתוך הרנג', אנחנו סגרנו בתוך הרנג', אוקיי? זה היה הנמוך של הרנג', סגרנו בפנים, אוקיי? יום חמישי לא היה יותר מדי, אני גם מחק פה את כל הקשקושים. כמובן לונדון ריברסל, ניו יורק קונטיניואשן, די פשוט. אוקיי, אז יום חמישי לא היה יותר מדי, אפשר לראות שנסחרנו בתוך הרנג' היומי, וביום שישי היה את ה-SMT הזה בפרי-סשן, והתחלנו bullish order flow, buy side delivery עד לנזילות, עד לדרון ליקווידיטי. אוקיי? אז זה מה שהיה בשבוע שעבר. כמו שאמרתי, לי לצערי לא יצא לסחור בכלל בשבוע שעבר. ימי שישי לרוב אני לא סוחר, אפשר להגיד כמעט בכלל לא סוחר את ימי שישי, אני מתרכז, הפוקוס שלי בשלישי, רביעי וחמישי לרוב, לפעמים גם ימי שני, אבל שלישי, רביעי וחמישי זה הפוקוס שלי. רביעי מסיבות אישיות לא יכולתי לסחור לצערי, ולא הייתי על הגרפים, רק באיזה 5.5 או 5, משהו כזה, אני הגעתי לגרף. זה כבר לא היה רלוונטי, זה כבר היה אחרי שלקחנו פה את הנזילות הזאת. זה לגבי זה. עכשיו אני אעבור. בואו נעשה ככה רגע. אוקיי, עכשיו אעבור לשבוע הנוכחי. נתחיל כמובן מהלוח הכלכלי. אני אציין כמה דברים. קודם כל, אנחנו החלפנו שעון לשעון חורף, הזזנו שעה אחורה. אפשר לראות את הדוחות בשעות שהן לא רגילות, במקום 3.5, 2.5, במקום 3.15, 2.15, במקום 5, 4. זה נובע בגלל העיוות שנוצר בזמן. בארצות הברית מחליפים לשעון חורף רק ביום ראשון הבא, כאילו שבוע הבא ביום ראשון, מחליפים לשעון חורף אם אני לא טועה. עד אז הפתיחה גם תהיה שעה לפני בשעה 3:30. יש גם איזה דיבורים על השינוי של השעות של המסחר בוול סטריט. כשזה יקרה, אם זה יקרה, אני תוך כדי תנועה אבין איך בעצם לא מסתדרים זה, אלא נעזרים בזה, אני אוהב להגיד. עד אז ממשיכים כרגיל. אז ככה, מבחינת הלוח הכלכלי השבוע, קודם כל, אנחנו בשבוע גם שסוגר את החודש וגם בשבוע שפותח את החודש בעצם אפשר להגיד, כי יום שישי, אנחנו ביום הראשון של החודש, השבוע הזה ביום שישי. יום שישי זה הראשון בנובמבר, יום שישי הראשון של החודש זה אומר גם NFP, אפשר לראות פה Non-Farm Employment Change, בשעה 2:30. זה דרך אגב האימפקט היחידי, בסדר? הדוח היחידי שיש לו באמת השפעה גבוהה על המחיר בשבוע הזה. יותר מדי תיקיות אדומות, אבל ככה זה בדרך כלל בשבוע של NFP. אם אני לא טועה, גם השבוע יש חברות שמדווחות. אז גם שבוע מאוד וולטילי, מאוד לא נוח, יכול להיות מאוד קשה, צריך להיצמד ל-order flow. יכול להיות שאנחנו עד הבחירות, עד התקופה של הבחירות, אנחנו נראה price action די מסריח ודי קונסולידטי, כמו שאני אוהב להגיד. זה בנוגע לפרייס אקשן. אחרי הבחירות אני מאמין שאנחנו נראה כיוון די ברור של השוק ויהיה יותר נוח לסחור. זה לגבי זה. עכשיו לגבי הימים שמעניינים אותי השבוע, קודם כל אני אתחיל ואגיד ימי שני אני מדלג עליהם. לרוב אני מדלג על ימי שני.
יש פה איזה משהו ביום שני שיכול לתת סטאפ מבחינת הפרייס אקשן, אבל בגדול אני אצמד השבוע למשהו מאוד פשוט. קודם כל אחכה לראות איך הימים שפותחים את השבוע נראים, אבל אם אני מדבר מבחינת הלוח הכלכלי, לא יודע כמה אני רוצה באמת לסחור לפני ה-NFP. ביום של ה-NFP אני לא אסחר, אוקיי? ביום שישי אני לא אסחר מן הסתם. יום חמישי ויום רביעי, זה מאוד תלוי, אני חושב, איך יום שלישי ייראה. כי יכול להיות שיום שלישי דווקא ייתן סטאפ שיהיה טוב לי ומעניין אותי, וסטאפ שאני רגיל אליו, וסטאפ שלי בעצם ואני אקח אותו. בשביל זה צריך לראות איך השבוע מתחיל. אז אני אחזור עכשיו לגרף. כן, אני בגרף יומי. אני אלך גם לגרף שבועי שנייה. רק כדי לראות איך הנר של שבוע שעבר נסגר. אפשר לראות ב-AS הוא נסגר בצורה הזו. אוקיי. זה לגבי גרף יומי, גרף שבועי, סליחה. אני חוזר פעם לגרף יומי, אנחנו רואים שאנחנו בתוך קונסולידציה שכרגע עדיין לא יצאנו ממנה. אוקיי. אם אני מסתכל על הדברים בצורה הכי פשוטה שיש, רואים שעדיין לא יצאנו מהריינג' הזה, למרות שעוד פעם לקחנו את הגבוה. אנחנו שמים לב, לקחנו פה את הגבוה הזה, חזרנו חזרה לתוך הריינג', המשכנו, נכון? לקחנו את הגבוה הזה, חזרנו חזרה לתוך הריינג', המשכנו. לא באמת, לא בדיוק המשכנו, אנחנו לא רואים פה איזושהי התקדמות, אבל לעת עתה, כן? לקחנו את הגבוה הזה, אוקיי, עכשיו השאלה היא מה קורה מפה. חוזרים עוד פעם כמו שבוע שעבר. נשאיר את זה בצורה הפשוטה ביותר שיש. אוקיי, קודם כל, נסתכל על הפרייס אקשן בגרף יומי בצורה מאוד פשוטה. אני יודע שסגירה ביום שני מתחת לשתי נרות האלה, אוקיי? כל עוד לא מגיעים לנמוכים האלה, ביום שלישי, מה שיעניין אותי זה לטרגט את הנמוכים האלה. אז עוד פעם אני חוזר לאותו סטאפ. זה דבר ראשון, זה מבחינת הגרף היומי, אוקיי? כמובן, גם יש את הנמוך הזה, שזה נזילות, זה הנמוך של השבוע הקודם. עכשיו, אם אני הולך לגרף 4 שעתי, קודם כל חשוב לי מאוד להראות פה משהו, אוקיי? זה את ה-SMT הזה שיש לנו פה, אוקיי? על הסווינג האחרון. וגם בגדול מה שיותר מעניין זה בעצם על הגבוה של היום שלפניו, זאת אומרת, סליחה, זה לא היה ביום שלפניו, אוקיי? זהו, זה רק על הסווינג. אז אני חוזר לנסדק. השתי נרות השחורים האלה, אוקיי? צריכים להביא המשכיות אם זה בריש. צריכים לראות סגירה מתחת ל-2-up close candles האלה. אם זה בוליש, אני מאמין שאנחנו אמורים לראות פה את המחיר לא סוגר מתחת, גם אם הוויק יגיע לפה, המחיר אמור לסגור בפנים ומעל, ואז אני רוצה לראות סגירה מעל שניהם בשביל להמשיך ללמעלה. אוקיי, אם אני הולך לגרף שעתי, אז זה יותר ברור לראות את זה בצורה כזאת, שיש לנו בעצם את הריצה הזאת, המניפולציה הזאת שהייתה פה למטה, reversal, expansion, אוקיי? יש סיכוי טוב שמה שאנחנו נראה זה איזשהו accumulation, מה שנקרא retracement, ועוד פעם expansion, הנזילות. זה משהו שיכול להיות, כן, משהו שיכול לקרות, משהו שיכול להיות מאוד מעניין לדעתי. מה שכן, גם יכול פשוט להמשיך ללמטה, אם זה זה. אבל עוד פעם, מבחינת גרף יומי אני אתמקד בסגירות, אוקיי, בסגירה ביום שני לראות איך המחיר סוגר, בשביל יום שלישי. מעבר לזה אין לי פה יותר מדי מה, אני חושב שכל הנזילות הזאת צריכה לצאת מהמשחק. זה בגדול מה שאני כרגע מסתכל עליו, לא יותר מדי, אלא באמת, אם אנחנו רוצים להמשיך למעלה, אוקיי, לגבוה הזה, אני רוצה להתחיל לראות סגירות יומיות מעל הריינג' הזה. זאת אומרת שאם זה בוליש, אני רוצה לראות סגירה מעל הריינג' הזה. אני רוצה לראות גם דיספלייסמנט בגרף שעתי, בגרף 4 שעתי, אוקיי? אם זה הבוליש נניח, אוקיי, סתם בשביל הדוגמה פה, הדבר הזה, פה הוא היה ממשיך למעלה. הנר הזה לא היה מחזיר אותנו חזרה לתוך הריינג', היינו ממשיכים ללמעלה, מה שנקרא institutional order flow entry drill. אז זהו בגדול. אמרתי שאני אתן איזה אלמנט, כל פעם איזה משהו קטן מהמסחר שלי. אז שבוע שעבר זה היה להסתכל על הימים שפותחים את השבוע, כי הם יספרו איך השבוע הולך להיראות.
אז באמת אפשר לראות ששבוע שעבר פתחנו את השבוע בקונסולידציה, המשכנו בקונסולידציה, אבל הוצאנו את האקסטרן עליי. יום רביעי, אוקיי, קיבלנו את המיד-וויק ריברסל מתחת לנמוך של שבוע שעבר, אחרי הסל-אוף הזה, ושישי נותן לנו את הגבוה של השבוע, את האקספנשן, אחרי שיום חמישי היה ריינג'י. אז ככה טיפ חשוב, לא תמיד אחרי יום של אקספנשן יגיע עוד יום של אקספנשן, זה תלוי בפרייס אקשן, זה תלוי בלוח הכלכלי, זה תלוי במיליון ואחד דברים. פשוט צריך לצאת מנקודת ההנחה שאם היום שאחריו היה ריינג' דיי, רוב הסיכויים שהיום שבוע לאחריו, במידה וזה מוכח, באורדר פלואו, ברבע שעתי, בשעתי, מבחינת הסשנים, בסטאפים של הסשנים, אוקיי, לונדון ריברסל, ניו יורק ריברסל, שם אפשר בעצם לתפוס את האקספנשנס, את הדיילי אקספנשנס האלה. משהו נוסף, זה בתוך הסשנים עצמם, כמו שדיברתי על מה שהיה ביום רביעי. בעצם כשאסיה נותנת לנו איזשהו ריינג' לעבוד איתו, איזושהי קונסולידציה מאוד ברורה שקרתה במהלך הסשן, משמע אסיה הייתה אקיומוליישן, אנחנו מצפים שלונדון יעשה מניפולציה למחיר לאחד הצדדים. אם אנחנו בריש, אנחנו נרצה מניפולציה למעלה וסיבוב קצת שני, אם אנחנו בוליש להפך. אוקיי? הדברים האלה קורים בדרך כלל בין 10 ל-11, 10 ל-12. הדברים האיכותיים ביותר קורים בפתיחה ב-10, לדעתי המהלכים האיכותיים ביותר כמו פה. לאחר מכן נוכל לזהות את ה-change in the state of delivery גם בגרף שעתי, גם בגרף רבע שעתי, גם בגרף דקה אפילו, כן? זה מאוד תלוי אם אתם מבינים מה אתם מחפשים ומה אתם רוצים לחפש. ומשם הדרך להמשכיות היא מאוד קלה, זה גם המטרה, אוקיי? אם לונדון, בדרך אגב, אם לונדון עשה את ההיפוך, אוקיי? את המניפולציה, אז אנחנו יודעים שאם לונדון מניפוליישן, אז ניו יורק יהיה continuation, ניו יורק ימשיך את המהלך, אוקיי? זה לגבי זה. לגבי מצב שבו, לצורך העניין שזה סטאפ שגם אני אוהב לקחת, שאוהב מאוד דרך אגב, כי הוא בדרך כלל המהירות שהדברים קורים בה, זה פשוט מטורף. כי בעצם כשלונדון תן לנו סשן של accumulation, okay, של קונסולידציה, אנחנו יודעים שניו יורק כנראה יעשה את המניפולציה וימשיך לצד השני. זה מה שאנחנו מחפשים, okay? זה מה שאנחנו נרצה לראות. הרי מה קורה בפתיחה בניו יורק? אם לונדון עושה איזשהו accumulation, רוב הסיכויים שניו יורק עושה איזשהו fake breakout, מה שנקרא, לאחד הצדדים, okay? לצד הלא נכון, מה שנקרא, ויוציא המון שחקנים מהמשחק מצד אחד, ששמו את הסטופוס שלהם מתחת לאותם נמוכים, ומצד שני יכניס המון סוחרים טיפשים למשחק לצד השני, ואז יתהפך עליהם. מה שנקרא ניו יורק ריברסל. אוקיי? ואז אנחנו נרצה באותו סשן כבר להמשיך את ה-continuation שלו. וזה קורה בדרך כלל מאוד מהר. בדרך כלל חצי שעה עד שהמהלך מסתיים כבר. אלא אם כן הוא צריך להמשיך ל-next objective. אוקיי? זה לגבי זה. כמובן שאתם מוזמנים תמיד לשאול אותי בתגובות, שאלות, דברים שלא מובנים לכם. אני הייתי פעיל ברשתות החברתיות, אני כבר לא פעיל כל כך, הייתי מעלה תכנים גם לאינסטגרם וגם לטוויטר, לקחתי איזושהי הפסקה מזה, החלטתי שמקדיש את הזמן לדברים יותר חשובים מרשתות חברתיות, ואני לא רוצה להישאב לזה, אמרתי שאם כבר לעזור לאנשים באיזושהי דרך, אז יהיה דרך יוטיוב, בצורה מאוד אורגנית. אז אם גם יש לכם ממי לשתף את הסרטון הזה, ובכללי את הערוץ יוטיוב שלי, אני יותר מאשמח. אני מברך אתכם על כך. זהו, שנוכל לעזור לכמה שיותר אנשים. לסחור נכון, לסחור בטוח. תמיד תזכרו שמסחר יומי זה לא אומר שצריך לסחור כל יום. נכון, שמעתם את המשפט הזה כל כך הרבה פעמים, אבל זה נכון. אין צורך לסחור כל יום. פשוט לא צריך. מסחר יומי זה לדעת באיזה יום צריך לסחור. מסחר יומי זה לדעת מתי אתה צריך לסחור, מתי אתה שם את הוובוס, את הביצים שלך, מתי אתה מחליט שפה אני שם סיכון, שמתי את הסיכון הזה, אני מבחינתי כבר בראש, הפסדתי אותו. זוהי צורת עבודה שלדעתי, לטעמי, נכונה. לא לרדוף כל היום אחרי המחיר, לא לרדוף כל היום אחרי סטאפים. תנו לסטאפ להגיע אליכם, תנו לדברים להיראות ברורים וקלים, כי זה המטרה שלנו. המטרה היא לעשות לדברים קלים. לא לחפש כל מיני דברים מסובכים מדי. זה הכל להיום. שיהיה שבוע טוב, שיהיה שבוע מוצלח לכולם. ואנחנו נתעדכן. אם יהיה לי השבוע מה לעדכן, במהלך השבוע אני אעדכן.
עוד פעם, הדבר העיקרי זה לראות האם אנחנו סוגרים מתחת ומתחילים איזשהו bearish order flow לכיוון הנמוכים האלה. כל דבר אחר, ואנחנו ממשיכים לשחק כרגע בתוך הריינג' הזה, או באמת איזשהו displacement כדי להגיע ל-all times high, מה שכרגע נראה לי קצת, שאולי ייקח לזה קצת זמן לקרות, אם בכלל. אז אנחנו נחכה בסבלנות לעוד פרייס אקשן, ושיהיה שבוע טוב ומבורך לכולם.